אנשים העלו באותו רגע, ממש בזמן אמת, עשו שיתופים לתמונות של... תשמעו חבר'ה, זו פעם ראשונה שאני רואה קלה מתקלטת בעמדה של הדי-ג'יי על הרחבה, כאילו. ואני רואה איך אנשים עפו מזה. וזה שעמדנו מאחורה, עושים ככה, וכל הקהל עושה ככה, היה לנו 700 איש בחתונה. ואין, הרגשנו כמו איזה כוכבים, כאילו... זה היה מטורף.